שלום, כאן עופר לאור מ-HD Magazine, ובסרטון הזה, בחסות של חברת LG, אנחנו נעבור על כל מה שחשוב לדעת כשאתם קונים מסך למטרות של גיימינג עם הקונסולות החדשות. בואו נתחיל. סוף סוף, אחרי כמה חודשים, אנחנו רואים שהמחסור בקונסולות החדשות, ה-Xbox Series X, הפלייסטיישן 5, מתחיל לרדת. אפשר להשיג אותן כבר בחנויות, יותר בקלות, ומחירים שהם כבר יותר סבירים. השאלה היא, מה אתם מתכננים לחבר לאותה קונסולה? המסך שלכם בבית, האם הוא מתאים בכלל? או זה שאתם מתכננים לקנות, האם הוא מתאים לכל היכולות החדשות של הקונסולות? הפעם יש באמת שינוי שמצדיק את השדרוג הזה, והאמת היא שלחבר את הקונסולות החדשות האלה למסך שלא מתאים, ואין להם את היכולות החדשות האלה, די מפספס את המטרה. בואו נתחיל עם מה השתנה הפעם. אז דבר ראשון, המפרטים של הקונסולות, חזקות, הם באמת באמת הצליחו להתחרות השנה במחשבי גיימינג יהודיים, מה שלא היה אפשר לעשות בעבר. השנה התקן של הוידאו התקדם לכיוון של גיימינג, HDMI בגרסת 2.1 שלו כולל בעיקר חידושים שנוגעים לגיימינג, מתמקד בצרכים גם של הקונסולות החדשות וגם של הגיימרים. נתחיל רגע מגודל מסך. כל כמובן תלוי במרחק שלכם מהמסך, אבל בעיקר איפה אתם מתכננים להניח את הקונסולה. אם מתוכננת לחדר של המשחקים, או לחדר של טינג'רים, כדאי להשקיע במסך 48 אינץ', חבל להשקיע במסך גדול. אם זה בסלון, אין גבולות. האיכות של התמונה של הקונסולות מאפשרת לכם לעלות לגדלים שבעבר נחשבו מדע בדיוני. 77 אינץ', 88 אינץ', כבר לא עולים כמו דירה חדשה, והרזולוציות מתאימות. תזכרו שיש משחקים עם מסך מפוצל, והמשחקים החדשים כבר הם ב-4K, זה אומר שגם אם הסלון שלכם הוא 3.5 מטר, אתם עדיין יכולים לשים מסך גדול בלי שזה נראה חריג או מטושטש. המחירים גם ירדו מאוד בגדלים האלה. מסכי 77 אינץ' עולים כמו 65 אינץ' מהדור הקודם. הנושא החשוב השני לשים לב אליו הוא latency. latency זה הזמן שהמסך מעכב את התמונה מהקונסולה. וזה הכי חשוב למשחקים שזמני התגובה בהם קריטיים, כמו first person shooters. למה המסך בכלל מעכב את התמונה? אז יש הרבה סיבות היסטוריות ל-latency גבוה. אחת מהסיבות היא הטכנולוגיה של התצוגה. ל-LCD למשל, קצת לוקח יותר זמן להתעדכן, אבל בעצם רוב ה-latency נוצר היום במעבד התמונה של המסך. המעבדים השתפרו, העיבוד השתפר, אבל הקונסולות במקביל מוציאות היום תמונה איכותית יותר. כבר לא כל כך צריך את כל העיבוד תמונה החזק הזה. מה שבעצם זה אומר, זה שאפשר לתת לה למעבדים האלה, לקצר זמנים, להגיע למספרי הקסם של פחות מ-15 מילי שניות. מדדנו כבר בדור האחרון של מסכי OLED של LG בפחות מ-9 מילי שניות, שזה די מדהים. אם אנחנו זוכרים שרק לפני כמה דורות, 100, אפילו 200 מילי שניות, היו זמני latency סבירים בהחלט למסכי טלוויזיה. לא למוניטורים כמובן. התקן שאתם צריכים לוודא שקיים במסך שלכם נקרא ALLM, Automatic Low Latency Mode. הוא מאפשר לקונסולה לסמן למסך להיכנס למוד הזה המיוחד של זמן latency אולטרה נמוך. גם ידנית אפשר לעשות את זה, אבל עדיף שזה יכלול. המשמעות העיקרית היא שאם אתם גיימרים רציניים, בעבר הייתם צריכים לקחת מסכי מוניטורים יקרים, קטנים, מוגבלים בעוצמת האור, אולי בלי אפליקציות ומסך חכם, נטווח צבעים מוגבל. או שאתם צריכים להתפשר על latency. latency עכשיו לא דורש פשרות יותר, ואפשר לקחת גם טלוויזיות. הדבר החשוב הבא הוא HDR. אנחנו יודעים שבתכני קולנוע ביתי וסדרות, HDR זה פריצת דרך הגדולה ביותר הטכנולוגית של השנים האחרונות, יותר אפילו לדעתי לפחות מ-4K, ובמשחקים זה רק עכשיו מתחיל לטפטף עם טכנולוגיות כמו HGIG. בוא נסביר רגע מה מדובר ב-HDR ולמה זה כל כך חשוב. זה שילוב של כמה טכנולוגיות, 4K, למרות שזה כאילו לא קשור, בדרך כלל כשמדברים על HDR זה גם אומר שיש לכם גם 4K. עבורכם המשמעות של 4K, תמונה הרבה יותר ריאליסטית, עם הרבה יותר פרטים, כלומר קונסולה מעבירה הרבה יותר פיקסלים למסך, במקום שימרח וימציא את הפיקסלים בעצמו. וככל שמסך גדול יותר, כך זה יותר קריטי. טווח הצבעים של HDR הרבה יותר רחב. זה בעצם אומר שיש גוונים של אדום, כחול וירוק, שבעבר אי אפשר היה לראות, ועכשיו אפשר לראות. איפה המקומות שהכי מרוויחים מהטווח הצבעים החדש הזה, משחקים ואנימציות, שהם מקבלים את הקצה של היכולת של מה שהתקן מאפשר, צבעים
הרבה יותר קיצוניים. מספר הביטים, כלומר כמה גוונים יהיו בכל צבע. בעבר היינו רואים כל מיני תופעות לוואי, בעיקר במעבר בין גוון אחד לגוון אחר. המעברים האלה היו שבורים, לא היו חלקים, היה להם staircases, וזה בדיוק המשמעות של 10 ביט, וזה מה ש-HDR בא כדי לפתור. אמרנו רזולוציה, אבל זה לא נגמר ב-4K, מכיוון שבניגוד לסרטים, שלוקח להם הרבה זמן להגיע ל-8K, במחשב ובמשחקים, לא כל כך מסובך לשדרג. זה גרפיקה ממוחשבת, לא צריך להחליף מצלמות או עדשות, כי אין מצלמות, זה הכל גרפיקה. צריך מעבדים יותר חזקים בהרבה, צריך יותר bandwidth, צריך יותר זיכרון, צריך יותר storage, אבל בסופו של דבר, גיימינג הם הראשונים שירוויחו ב-8K. קצב רענון משמעותי מאוד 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 במחשבים, זה כבר מזמן נושא פתור במוניטורים, ובטלוויזיות לקח הרבה מאוד זמן להגיע לאיפה שהגענו. זה לא רק צריך 60 הרץ או 120 הרץ שיקבל תנועה חלקה במשחקים עם תנועה רציפה כמו משחקי נהיגה, אלא גם חשוב לאפשר לקונסולה להיות מסוגלת לעבור בין הקצבים באופן חלק. זה חוסך זמן, חוסך סטורג' ומאפשר לקבל איכות יותר טובה. VRR, Variable Refresh Rate, זה הפיצ'ר הזה, שיש לו גם שני תוספים, G-Sync של NVIDIA ו-FreeSync של מתחרה הגדולה של ה-AMD, הם הגרעין של הטכנולוגיה הזאת, ולא רק מאפשרים לעבור מעבר חלק בין הקצבים, אלא גם מונעים תופעות לוואי נוספות, כמו טרינג, שזה שבירה של התמונה. זה בעצם אומר כשהקונסולה שולחת את הוידאו של הפריים הבא, יש לה יותר אמצעים לוודא מתי ואיך בדיוק המסך יעדכן את עצמו, וככה לא נוצרות תופעות לוואי כמו טרינג. שימו לב שלא מספיק החיבור HDMI 2.1, אתם צריכים לוודא שיש לכם את כל התקנים הנוספים האלה במסך הטלוויזיה, כי הם אלה שבפועל עושים את העבודה, לא HDMI 2.1, הוא רק התנאי כדי לקבל אותם. נוסף לכל זה, אם יש לכם רסיבר או סאונדבר, אתם חייבים לוודא שהוא תומך גם הוא בכל התקנים האלה, אחרת אתם חייבים לחבר את הקונסולה ישירות למסך ולמצוא דרך אחרת לאפשר לסאונד לצאת מהמסך אל הרמקולים, כמו קבל אופטי, נדבר על זה בווידאו נפרד. אתם גם חייבים לוודא שיש לכם קבלים מתאימים, התקן החדש נקרא HDMI Ultra Speed. וכמו תמיד, כל היצרנים הסינים לא יעמדו בתקן, שהפעם באמת תקן קשוח. אני מאוד מקווה שנהניתם מהווידאו, ואם כן, תלחצו על הכפתור הסאבסקרייב, או אפילו על הפעמון פה למטה, כדי לקבל התראות כשאנחנו מעלים וידאוים חדשים. כאן עופר לאור מ-HD Magazine, אנחנו נתראה בווידאו הבא.